טוב, חזרנו עליכם. המכללות הטכנולוגיות שמציעות לימודי תעודת הסמכה לטכנאים והנדסאים הודיעו על שיבושים בלימודים בשבוע הבא. הן מאיימות גם לשבות במחאה על מצבן הכלכלי. ערב טוב ליושב ראש פורום המכללות הטכנולוגיות דוקטור יוכי פנחסי אדיב. ערב טוב. ביום שלישי אתם הולכים לקיים כנס חירום של ראשי המכללות, בו אתם מנסים לקבל איזושהי החלטה על המשך המהלכים. בואי ספרי לנו איפה דברים עומדים ולמה דווקא המכללות הטכנולוגיות בצרה. טוב, אז אנחנו כבר, מה שנקרא, עובדים במערכת הזאת כבר, וסוף סוף אני שמחה שהמדינה... תחזירי שוב, עובדים במערכת הזאת... אנחנו עובדים במערכת, איך אנחנו מקדמים את העולם של המכללות הטכנולוגיות, ואיך אנחנו מקבלים את ההכרה הנכונה של ממשלת ישראל, שהמכללות הטכנולוגיות שדואגות להכשרת כוח האדם הטכנולוגי במדינת ישראל, יקבלו את המקום הנכון שלו אל מול מערכת מקבילה שהיא מערכת אקדמית. אז במהלך 2018, כבר בתחילת 2019, עברה במדינת ישראל רפורמה שעוסקת במכללות הטכנולוגיות, בהאדרה שלהם, בתוספת תקציבים, מתוך תפיסה גם של העולם של האוצר, גם עולם המדינה, גם משרד העבודה, מכיר במכללות הטכנולוגיות כבאמת אלה שיתנו את הפתרון לצרה שנכנסה אליה מדינת ישראל עם חוסר משווע בכוח אדם טכנולוגי, והכריזה וחתמה על רפורמה שאמורה להעביר למכללות הטכנולוגיות בתוך מתווה של מספר שנים תוספות של מיליוני שקלים, כ-200 מיליוני שקלים לתוך המערכת. ועכשיו איפה נתקענו? אנחנו בפתיחת שנה, חוגגים שנה אקדמית, חוגגים שנה במכללות הטכנולוגיות, וכרגע כספים שהיו אמורים להגיע אלינו כבר במתווה הראשון בשנה זו כתחילת כספי הרפורמה וכספים שעוד צריכים להינתן לנו מתוקף תקצוב מדינת ישראל, בעצם חונים בוועדת הכספים. בכמה כסף מדובר? לא העבירו לנו, כ-200 מיליון שקלים. 200 מיליון שקלים מחכים שם בגלל שאנחנו עכשיו בתהליך של בחירות ואף אחד לא שולף את היד לכיס, למרות שזה משהו שסוכם הרבה קודם. לא, זה ממש לא בעניין של הבחירות. כרגע עלה לפני יומיים התכנסה ועדת הכספים, אגף התקציבים ומשרד העבודה העבירו בסעיף מיועד כדי להעביר את הכספים למכללות הטכנולוגיות. איפשהו ועדת הכספים דחתה את הנושא הזה, שמה את זה בצד. וכרגע הבקשה שלנו היא, חברים יקרים, אנחנו לא יכולים לפתוח בצורה תקינה את שנת הלימודים. אנחנו נמצאים כשבועיים בתוך שנת הלימודים. המשמעות היא אי קבלת כספים, אי תשלום משכורות, לא אי מתן שיעורים כמו שצריך לתלמידים. כמה תלמידים יש במכללות הטכנולוגיות? לומדים כ-30,000 תלמידים. 30,000 תלמידים עולים לירושלים לדפוק בדלת של יו"ר הוועדה, ועדת הכספים, זה יעבוד? מה זאת אומרת? אני חושבת שהמדינה וגם אנשי ועדת הכספים יודעים את החשיבות של המכללות הטכנולוגיות. הנושא הזה ממש לא ברור לי איך הוא פשוט שם את זה בצד והוועדה לא הצביע. אנחנו מבקשים להחזיר את זה באופן מיידי להצבעה ולתת לנבחרי העם שבחרו לתת את הרפורמה הזו, בחרו לפעול ברפורמה הזאת, להצביע בבקשה על אותו סעיף ולהעביר את הכספים כמו שצריך למכללות הטכנולוגיות. איך הצביע משה גפני מיהדות התורה? הם שמו את זה בצד, הם לא הצביעו. הסעיף זז הצידה. כי למה? מה היה התירוץ שלהם? לי זה עד עכשיו לא ברור הנושא הזה. אתם הייתם באותה ועדה? לא. אולי בגלל זה? לא, ועדות כספים הן ועדות שמעבירות בדרך כלל מצביעים על כספים שצריכים להינתן למשרדי הממשלה. זה איזשהו אקט תפעולי מאגף הכספים לוועדה. לא בכל העברת כספים פורום המכללות נמצא בתוך הוועדות האלה. כן, אבל את יודעת, יכול להיות שהם הייתם שם, הם היו רואים אתכם, ואז אוטומטית זה כן היה עולה על שולחן הדיונים. אנחנו לא ציפינו לרגע שהם סעיף כזה כל כך חשוב לא יעבור. אנחנו בכלל לא חשבנו על נושא כזה. אנחנו הוקנו מה שנקרא בתדהמה שהנושא הזה לא עבר. מה יקרה מחר עם אותם 30,000 תלמידים? אגב, למה אתם צריכים תקצוב מהממשלה? אתם לא מקבלים כסף? זאת אומרת, תלמידים לא משלמים לכם מספיק? קודם כל, מערכות של השכלה שהיא השכלה גבוהה, יש לה הכנסות משני מקורות. אחד מהסטודנטים, זה עובד בדיוק כמו באוניברסיטאות או במכללות אקדמיות. אחד מהסטודנטים, אני אגלה לך ששכר הלימוד של הסטודנטים נמוך בהרבה משכר לימודים של האוניברסיטה או המכללה האקדמית.
ומהצד השני יש תקצוב של המדינה. בוא אני אגלה לך כאן עוד יותר, כשפה אנחנו נמצאים בשליש ממערכת שהיא מערכת אקדמית. מה שהרפורמה הייתה צריכה להוביל ולעשות, היא בעצם להתחיל לצמצם פערים. אנחנו נמצאים בפער של 30 שנה, שבו המכללות הטכנולוגיות בעצם התקצוב שלהם לא עלה כמו המערכות המקבילות לנו במשרד החינוך או בעולם האקדמי. בוודאי, מכללה לא יכולה להחזיק את עצמה, זו מכללה מתוקצבת. היא לא מכללה פרטית. היא מכללה מתוקצבת מטעם המדינה, היא מפוקחת על ידי המדינה, ולכן המכללות האלה ללא תקצוב ממשלתי לא יכולות להתקיים לחלוטין. כבר היום הסכום הוא לא גבוה. זאת אומרת, כל המאבק שלנו כבר 8 שנים הוא בעצם על גובה התקצוב של המכללה שהוא פחות מגן ילדים. המדינה סוף סוף הבינה את זה, התחילה בתהליך מדורג של רפורמה, אבל תסתכל, גם פה הוא תקוע. ולכן אני אומר לך, אני ממש בתדמה על תהליך כזה, איך יכול להיות שהוא נתקע? איך יכול להיות שיש בו איזה חוסר הבנה ש30,000 סטודנטים, אוטוטו, המכללה תסגור את שעריה, תתחיל בעיצומים, ולאחר מכן היא תסגור את שעריה. תשמעי, כי היא לא תוכל לשלם למרצים את מה שהיא צריכה לשלם להם. השיח שלנו הוא לא רק אני ואת, את מתארת לעצמך. יש לנו מאזינים עכשיו, ואני סביר להניח שחלקם עכשיו זזים בכיסא ואומרים, רגע, למה? אני לא מבין, מה קורה פה? אותו סטודנט בוודאי משלם איקס כסף, אותה מכללה צריכה להסתדר עם האיקס כסף שהסטודנט הזה משלם. בהנחה והיא לא מסתדרת, בסדר, אז המדינה צריכה לתקצב אותה. אבל יש סדר עדיפויות, ואם אנחנו נתייחס לסדר עדיפויות, אנחנו כאן מדינת ישראל, מדינת הייטק, מדינה של אקזיטים ומדינה של גאונים שמצליחים לייצא לא מעט רעיונות לעולם. אולי אנחנו לא צריכים כל כך להשקיע עכשיו מכיסה של המדינה, 200 מיליון שקלים, לטובת אותם אלה הטכנולוגים. מה את אומרים להם? אתה יודע, קודם כל, אין דבר כזה שהמדינה לא מתקצבת מערכת שהיא מערכת רגולטורית. בסדר? אין דבר כזה. זה כמו שאתה בא ותגיד עכשיו לאוניברסיטה, עד שבי, המדינה הפסיקה לתקצב את התארים האקדמיים. אני אגלה לך שהיא גם מתקצבת תארים שאין מאחוריהם מקצוע כלשהו. אבל לא על זה אנחנו מבינים, אנחנו בכלל לא שם. מדינת ישראל, ללא כוח אדם טכנולוגי, בדוגמת הנדסאים, אין לה שום סיכוי להפעיל מערכות תעשייתיות. כבר היום, כל התאחדות התעשיינים, כל בעלי המלאכה, זועקים לכוח אדם טכנולוגי. האנשים האלה עד הימים האלה, אנחנו בעצם נהננו מעלייה משנות ה-90 שבעצם הכלסה את השרשרת הזו שנקרא הנדסאים. היום הם יוצאים לפנסיה, מכונות במיליוני דולרים הולכות לעמוד, בלי תפעול. התעשייה תצא מהארץ. אני רוצה להגיד לך, אתה מתאר לעצמך מה הולך להיות בגלגל הבא. אבטלה, תעשייה בחוץ, אין לנו ייצור כחול לבן, אנחנו נמצא בבעיה איומה. כבר היום התעשיינים נמצאים בבעיה איומה. להפך, המדינה אומרת, אני נמצאת במצב פריון כושל, אני נמצאת בצמיחה שהיא צמיחה לא טובה. יש לנו ביקורות מה-OECD, אנחנו לא נמצאים שם ברמה הטובה. אנחנו יודעים שדווקא אם נשקיע בכוח האדם הטכנולוגי, מדינת ישראל תסגשג. היא החליטה, היא רוצה לעשות את זה. ולכן אני כל כך מתפלא איך יכול להיות שדווקא סעיף כזה שיודעים כל כך מה המשמעות של מכללה טכנולוגית ומה המשמעות של הכשרת כוח אדם שבסופו של דבר לומד ועובד במקצוע ולא מסתובב ומחפש ומקבל דמי אבטלה, אלא בהחלט הוא מיועד והחוסר הוא עצום. תפתח את האתרים שמדברים על דרושים, תסתובב קצת בין תעשיינים, תברר מה קורה בין בעלי המלאכה, תבין רגע מה קורה גם בחברות ההייטק, שגם אנחנו מה שנקרא מכשירים את האנשים לחברות ההייטק. מה זה הייטק? היום הטכנולוגיה היא הייטק. אנחנו כולנו חיים בתחום הזה. אנחנו חיים בהייטק ואנחנו חיים בשורה של מקצועות שבלעדיהם לא נוכל להתקיים כאן. אתה יודע, יש כאן מנהל מכללה שכל הזמן אומר ללא הנדסאים, מדינת ישראל אפילו לא תוכל להתמודד מול האיום האיראני. הוא צודק. הנדסאים יושבים בכל מערכת ביטחונית. כמה הנדסאים היום חסרים במדינת ישראל? היום חסרים אלפי הנדסאים פר יום. רק בוא נפתח את הלמ"ס, בוא נפתח את כל המדעות, בוא נפתח את תשאל את הכלכלן של מדינת ישראל, הוא יגיד לך כמה הנדסאים חסרים. בלמ"ס מפרסמים בכל יום נתון אלפי משרות פנויות להנדסאים. אנחנו לא מצליחים אפילו למלא את השורות. ואנחנו הולכים להיכנס לבור שמדינת ישראל, אני לא יודעת איך היא תצא ממנו. ולכן, סימן שאלה מאוד מאוד גדול. התחלנו ברפורמה עם מה שנקרא קצה, אנחנו מבינים שצריך להיות פה תהליך עוד יותר מחבק למכללות הטכנולוגיות, הרגולטור מבין את זה, משרד האוצר מבין את זה,
ותסתכל מה קרה, למה כל הזמן אנחנו כמנהלי מכללות טכנולוגית כל הזמן צריכים לעמוד ונשמור. בואי רגע ניכנס לפרופורציות, הרבה כספים תקועים בוועדת הכספים, גם תחום הבריאות, אני מבין מה שאת אומרת, אני לא מתעלם ואני לגמרי מבין מה שאת אומרת, הרבה כספים תקועים בוועדת הכספים, את יודעת, בריאות, שאלוהים יעזור לנו לעבור את התקופה הזאת, עד שנמצא שיהיה פה איזשהו פטרון לכל הבלגן שקורה כאן, ואני מאוד מקווה שאתם לא תצטרכו להיות בסכנת קריסה, ושאוטוטו באמת יהיה מי שישמע, יאזין ויאמר, כן, צריך לקרות פה משהו, וישחררו לכם את הכספים שמגיעים אליכם. יושבת ראש פורום המכללות הטכנולוגיות, דוקטור יוכי פנחסי עדיף, תודה. תודה רבה, ואני בהחלט מקווה בשבילנו ובשביל מדינת ישראל. תודה רבה. לגמרי, גם אנחנו.